וכאמור, אתם על לייט בלומר, התוכנית הלילה החדשה שלנו, שאנחנו ככה גאים להתחדש בה, כל יום ראשון בין 11-12, ועורך אותה עמית אולזרי, שנמצא ממש מולי. היי. מעלן, מה קורה דור? לילה טוב. לילה טוב, זה כיף להיות בלילה. לגמרי. אז ככה, מה שאנחנו חונכים כאן, זה בעצם מסוג של פינה כזאת חדשה, שבה אתה... מפציע בכל פעם, עומדת המפיק שלך, ואתה נותן לנו קצת הגיגים ומחשבות איכשהו קשורים ללילה. נכון. אז קדימה, מה... תשמע, אני רוצה לדבר איתך, וצריך לקחת נשימה, נשימה עמוקה. אני רוצה לדבר איתך על אישון. אוקיי, אז רק נשים לך איזה משהו מתחת. אישון. כן, רוצה לדבר איתך על אישון, ואם להיות יותר ספציפי, אז אישון מודע. אישון מודע. כן. אישון מודע, ושלא לומר אפילו מדיטטיבי. רגע, אישון כי בלילה יותר כיף לעשן, כי רואים את העשן יוצא? כן, יש בזה משהו. יש משהו תמיד שמתחבר בלילה לאפלוליות שלו ולעשן שמסתלסל לו. ואני, האמת, אני אספר לך איך הגעתי בכלל לרצון לדבר על אישון, מעבר לזה שלצערי הרב אני מעשן. וכשחשבתי על מה נדבר כאן בפעם הראשונה שלנו, היה לילה, שעת לילה, וחשבתי לעצמי על מה. הדלקתי סיגריה. זה מה שעושים במצבים כאלה המעשנים, מדליקים סיגריה כדי לעזור למחשבה להתגלגל ולהגיע לאיזשהו מקום. אוקיי. חברה שלי, אותה אני מאוד אוהב, בדיוק קוראת את הספר האהוב עליי בעולם. שהוא? זורבה היווני. או בשמו הרשמי, חייו ומעלליו של אלכסיס זורבה, כל הידידות המיוחדת הזאת של האינטלקטואל ופועל המכרות, האומן החיים הגדול. ואמרתי לה, תשמי, על מה נדבר? היא בדיוק הקריאה לי קטע שתפס את תשומת לב שלי, ואני רוצה לשתף אותך בו. קדימה. בין המפגשים של, של המספר ושל זורבה, המספר ממש רואה את זורבה מדליק סיגריה, והוא אומר, עקבתי אחר האשן, מסתבך ומסתכסך באור הקלוש, מרצד רגע, תחלחל, סבוך, מסורג, מתפוגג לאיתו, נהיה אוויר. הנשמה שלי הייתה הולכת ומסתבכת ומסתרגת יחד איתו, מרצדת ועובדת ושווה ומתאבכת עם המערבולת החדשה של האשן, ושוב עובדת. שעה ארוכה חזיתי מבשרי, בלי התיווך של ההיגיון, בוודאות לא ניתנת לביטוי את הראשית, את הצמיחה, את האחרית של העולם. שוב הייתי שרוי בבודה, אבל הפעם בלי המילים המוליכות שולל, בלי התעלולים הלולייניים המחוצפים של השכל, האשן הזה הוא תמצית התורה שלו. הצורות ההיראיות האלה, המתעצבות שוב ושוב מחדש, הן החיים שמגיעים לסיומם. שלווים, שקטים, מאושרים, בנירוונה התחלחלה. לא חישבתי מחשבות, לא נלחמתי למצוא שום דבר, לא היה בי שום ספק, חייתי את הוודאות. אז ככה זורבה. זה זורבה. זה זורבה, הוא מתהפנט מהשן של עצמו, זאת אומרת, הוא נכנס לשם מדיטציה... זה המספר חווה בעצם את השן של זורבה כמסתלצל, ומביא אותו לאיזשהו אקט מדיטטיבי. ואז אני התחלתי ומצאתי שגם בזן ואומנות החזקת האופנוע מופיעים כל מיני אזכורים מדיטטיביים לתוך השן, והגעתי גם לאושו. אושו שהיה לו המון דרכים, נקרא לזה מקוריות, להגיע להערה, לא יותר מדי נרחיב בהם, אבל ראיתי שיש לו הוראות ממש מדוקדקות, כיצד להגיע לאיזושהי הערה, גם דרך האישון. ואנחנו נמצאים כאן במהות החיים, ואנחנו מדברים על גוף ונפש, וככל שאנשים נהיים מודעים ועוסקים בעבודה עצמית, הם בעצם נגלים באופן די כמעט ברור מאליו, מסיגריות ומהחורבן שאנחנו מביאים על הגוף שלנו. ואני רוצה רק שנקרא את המילים של אושו כלפי זה. כשאתה מוציא את הקופסת הסיגריות מהכיס שלך, פל באיטיות. כשאתה מוציא את חפיסת הסיגריות, נוע לאט, תהנה מכך. אין מה למהר, אהיה מודע, ערני, הוצא אותה החוצה לאט, במודעות מלאה. הוצא את הסיגריה מהחפיסה במודעות, לאט, לא בדרך הישנה והמהירה, הדרך הלא מודעת, הדרך המכנית. תתחיל להקיש עם הסיגריה על החפיסה, עשה זאת בערנות, הקשב לצליל, כפי שאנשי הזן עושים כשהסמובר מתחיל לשיר והתה מתחיל לרתוח, ואז ערך את הסיגריה, את היופי שלה. טבק הוא אלוהי כמו כל דבר אחר. ערך אותו, זהו ריחו של אלוהים. שים את הסיגריה בפיך, במודעות מלאה, עצת אותה, במודעות מלאה. תהנה מכל פעולה,
וחלק אותה לפעולות קטנות ככל האפשר. היה יותר מודע. ואז שף את השאיפה הראשונה. אלוהים בדמות אשן. ההינדים אומרים, הנם ברהם, שמשמעו, מזון הוא אלוהים. אז למה לא אשן? הכל הוא אלוהים. מלא את ריאותיך. זוהי פרניימה. אני נותן לך את היוגה החדשה על העידן החדש. ואז שחרר את האשן. יירגע. ואז שף עוד שאיפה. אל תשכח לפעול באיטיות רבה. אם תוכל לעשות זאת, תופתע. במהרה תראה את הטיפשות של העניין כולו. לא בגלל שאחרים אמרו שזה טיפשי, לא בגלל שאחרים אמרו שזה רע. אתה תראה זאת. וההבנה לא תהיה שכלית. היא תנבע מישותך הכוללת, היא תהיה חזון של קוליותך. ואז יום אחד, אם זה יפסיק, זה יפסיק. אם זה ימשיך, זה ימשיך. אין לך לדאוג בקשר לזה. עושה חשק לשחטה, לגמרי. אבל אם תהיה שחטה כבר, אז לפחות שתהיה מודעת. אמן.